הסרטון הבא מכיל תוכן מטריד ואינו מומלץ לילדים ולבעלי לב חלש. הצפייה על אחריותכם בלבד. אף פעם לא האמנתי ברוחות. טוב, חוץ מהתקופה שהייתי קטן. הרעיון שנשמה של אדם מת תמשיך להסתובב בעולם שלנו לא נראתה לי הגיונית. לדעתי, ברגע שמישהו חולף מהעולם הזה, כל מה שמחכה לו זה חושך אינסופי, ברגע שהתודעה שלו פשוט נמחקת לתמיד. אולם תמיד היה בחלק קטן שהטיל מעט ספק במה שאני מאמין. הייתי סקרן לחפש את התשובות בנוגע לדברים שנחשבים מסתוריים בעולם שלנו, כמו האם עדיין נמצאים בינינו אלו שהזמן שלהם מסתיים. זה מה שנתן לי את הרעיון לעשות סיאנס. חשבתי שזה פשוט כמו שראיתי את זה בסרטים. בסך הכל לקחת כוס זכוכית ולוח עם אותיות ומספרים, ולחכות שהרוח תזיז את הכוס על גבי הלוח כדי להרכיב את המסר שלה, בזמן שאני ושאר המשתתפים רק נניח אצבע על הכוס, בלי שאנחנו אמורים להזיז אותה בעצמנו. אבל אחרי קריאה קצרה באינטרנט, הופתעתי לגלות עד כמה זה לא פשוט כפי שדמיינתי. לטקס הזה יש כמה חוקים ברורים שמומלץ מאוד להיצמד אליהם. הדרך שבה צריך לתאר את המקום לפני שמתחילים, להיות זהיר בבחירת המילים שאיתן מזמנים את הרוח, והכי חשוב, לדעת עם איזה ישות אתה מתקשר מהצד השני. אולם, כל האזהרות האלו לא בדיוק עניינו אותי. אחרי הכל, לא באמת האמנתי שזה יעבוד. מאותה הסיבה, החלטתי להפר את אחד הכללים החשובים ביותר, בכך שאקיים את הטקס, לבד. לא יכולתי לסמוך על אף אחד אחר, שלא יזיז את הכוס כשהרוח אמורה להעביר לנו מסר. מכיוון שאני גר רק עם אמא שלי, וברוב השבוע היא חוזרת הביתה מאוחר, לא היה קשה למצוא זמן מתאים לעשות את הסיאנס. באותו ערב שעשיתי את זה, פיניתי מקום במרכז הסלון, והנחתי שם את לוח הסיאנס שקניתי כמה ימים לפני. הוצאתי את חבילת הנרות שקניתי יחד עם הלוח, וסידרתי אותה מסביב ללוח במעגל רחב, מספיק כדי שגם אני אוכל להיות בפנים. אחרי שהדלקתי את הנרות, קיפיתי את כל שאר האורות בבית, וכיסיתי את החלונות שהיו בסלון ובמטבח. כמו שאמרתי, לא ממש התייחסתי ברצינות אל כללי הטקס, כך שוויתרתי על הרעיון של תיאור המקום עם מלח או עם מלא מרווה, אבל הנרות שהנחתי סביבי נתנו לי מעט תחושת ביטחון בתוך מעגל האור שהם יצרו. הנחתי אצבע על כוס הזכוכית שהייתה במרכז הלוח, וניסיתי לחשוב על המילים הראשונות לפתוח איתן את הטקס. על פי מה שזכרתי, לשון הפנייה מאוד תלויה במי שאני מעוניין להעלות. התחלתי לחשוב מי כדאי שזה יהיה. אחרי הכל, בחוקים מומלץ לזמן אדם שהיה קרוב אליי, כדי להבטיח שאותה ישות תהיה ידידותית. לא לקח לי הרבה זמן, עד שהחלטתי לנסות לזמן את סבא שלי. הוא נפטר לפני 14 שנים, כשהייתי בן 3. כמעט ולא יצא לי להכיר אותו, אבל מהזיכרונות המעטים שיש לי ממנו, אני זוכר שהוא היה אדם בעל שיער קצר בצבע לבן, עם משקפיים בעלות מסגרות מרובעות ופנים מגולחות. לפי מה שאמא שלי סיפרה לי, הוא היה איש משפחה חם ואוהב, שתמיד היה מאושר לראות אותנו בכל פעם שהיינו מבקרים אותו. כל פעם שזה קרה, הוא היה מביא לי ממתק ומושיב אותי על הברכיים שלו, בזמן שהוא היה משחק איתי. הלוואי שהייתה לי הזדמנות להכיר אותו. אדם כמוהו היה די חסר בחיים שלי. עצמתי את העיניים שלי, ולקחתי נשימה עמוקה. חשבתי כמה שניות מה לומר, עד שאמרתי את המילים הבאות. שמואל אלטמן, סבא שלי, אני מזמן אותך להיכנס לעולם שלנו. פקחתי את העיניים ובדקתי אם משהו קרה. אבל לא נראה שמשהו השתנה. כוס הזכוכית על הלוח עדיין נשארה באותו המקום. תיארתי שככה זה ייראה, ובכל זאת החלטתי לעשות ניסיון נוסף. עצמתי את העיניים וקראתי, סבא, האם אתה נוכח פה כרגע? שוב פעם, השאלה שלי נותרה בחלל הריק ללא מענה.
ניסיתי לשאול כמה דברים אחרים שקשורים אליו. מתי נולד? האם הוא זוכר את אמא ואותי? או האם הוא עדיין זוכר את השם שלו? אבל הכוס עדיין נותרה היכן שהנחתי אותה. חשבתי לזנוח את הרעיון ולקבל את הכל לפני שאמא תחזור. אבל לפני שעמדתי לעשות את זה, חשבתי על משהו נוסף. הנחתי שוב את האצבע על גבי כוס הזכוכית, עצמתי את העיניים ושאלתי, האם עוד מישהו נמצא כאן? שום דבר לא השתנה. אולם זה גרם לי להיזכר באחד החוקים הכי חשובים בסיאנס, תמיד לדעת את מי אני מזמן מהצד השני. אבל לא היה אכפת לי. לא באמת חשבתי שאיזה ישות על-טבעית תבוא להרוג אותי. רק רציתי לראות אם באמת יש דבר כזה רוחות רפאים, ובשביל זה הייתי מוכן לקחת את הסיכון, לקרוא לכל מה שיכול לשמוע אותי מהצד השני. שוב עצמתי עיניים, וחזרתי על השאלה, רק הפעם חזק יותר. אבל עדיין, שום דבר לא קרה. שאלתי אם מישהו נוסף נמצא איתי בסלון, שום דבר לא השתנה. שאלתי אם אוכל לקבל סימן שמישהו נוסף נמצא איתי, אבל שום סימן לא הופיע. הבטתי על הלוח, ואמרתי לעצמי בציניות שהרוח בוודאי מפחדת לחשוף את עצמה. הכוס עדיין לא זזה, אבל כשהרמתי את הראש, שמתי לב שמשהו השתנה. אחד הנרות בחלק הימני הקדמי של המעגל קבע. זה לא נראה הגיוני. עדיין נותרה הרבה שעווה שלא נמסה מהנר הזה. בנוסף, כל החלונות בסלון היו סגורים, וגם אם אחד היה פתוח, משב רוח מבחוץ היה אמור לחבות לפחות עוד כמה נרות נוספים. החלטתי שלא לקחת את זה ברצינות, ולהתייחס לזה כאל סתם צירוף מקרים שנגרם מסיבה הגיונית כלשהי. למרות זאת, הרגשתי כיצד התחושה שלי לגבי הטקס החלה להשתנות. שאלתי בנימה יותר רצינית אם אוכל לקבל סימן נוסף שאני לא לבד. רק שהפעם לא עצמתי עיניים בזמן ששאלתי את זה. הבטתי לכיוון הנר הכבוי, וחיכיתי שמשהו אולי יגיע מהכיוון ההוא. אחרי כמה שניות בהן הכל נותר אותו הדבר בקדמת המעגל, חשבתי להביט לאחור. בשלב הזה כבר לא הרגשתי בטוח כדי להוריד את המבט מקדימה, אבל עזרתי קצת אומץ והסתכלתי לאחור. הנרות מאחוריי עדיין דלקו. סובבתי באיטיות את המבט בחזרה לפנים. הנר שמימין לנר הכבוי קבע גם כן. שניהם יצרו משהו שנראה כמו פתח במעגל שמזמין לתוכו את מה ששאר הנרות מנסים להרחיק. הרגשתי שהלכתי עם כל העניין הזה קצת רחוק מדי, ומתוך חרדה רגעית קמתי מהמעגל והדלקתי במהירות את האור בסלון. אמא הגיעה חצי שעה מאוחר יותר. ישבנו לארוחת ערב. סיפרתי לה על היום שלי, אבל בלי להזכיר את מה שעשיתי לפני שהיא הגיעה. מאוחר יותר, כשהלכתי לישון, חשבתי על כל מה שקרה בסיאנס, בזמן שניסיתי להירדם. לא הייתי בטוח אם להגדיר את מה שקרה בטקס כהוכחה לכך שרוחות זה דבר אמיתי, אבל יכולתי להסכים שהוא יסתיים באופן שונה ממה שציפיתי. בזמן ששכבתי על המיטה, הרגשתי תחושה מוזרה שהגיעה מהדלת החצי פתוחה, אשר הייתה במרחק של כמה צעדים מלפניי. תחושה שמשהו מציץ דרך הפתח, עמוק מתוך המסדרון הצר של הקומה השנייה. הושטתי את היד אל השידה, שהייתה בצמוד למיטה שלי, ולקחתי ממנה את אחת הגולות שהיו מונחות עליה. גלגלתי אותה לכיוון הדלת, וציפיתי לשמוע רעש נקישה באחת מקירות המסדרון או בגרם המדרגות. שמעתי צליל נקישה קטן, שנשמע כמו כדור זכוכית קטן, שמקיש על גבי רצפת עץ. הנחתי שהגולה איכשהו הגיעה לגרם המדרגות, אשר קרובה לכניסה לחדר שלי. שמעתי עוד 3 נקישות כאלו, שהגיעו ברצף אחת אחרי השנייה. אולם, בבת אחת, כאילו מישהו אסף אותה לפני שנפלה למדרגה הבאה, רצף הנקישות הפסיק. תהיתי אם אמא שלי בוודאי אספה אותה לפני שהיא הגיעה למדרגה האחרונה, אבל
לא שמעתי כל הערה ממנה או רעש של צעדים במעלה המדרגות. הרעש הזה הפסיק כאילו הגולה נעלמה בבת אחת. זה הקשה עליי להירדם באותו לילה. הסתכלתי בערך שעתיים שלמות על הפתח החשוך, מהחשש שמשהו נמצא שם. כשהתעוררתי בבוקר, לא מצאתי את אותה גולה, אבל החלטתי שלא להטריח את אמא שלי עם הנושא הזה, ופשוט ניסיתי לשכוח מהעניין הזה בזמן שהלכתי לבית הספר. חזרתי מוקדם באותו יום, ומיד הלכתי למטבח כדי להכין לי ארוחת צהריים. אבל פתאום שמעתי צליל מוזר שהגיע מכיוון הסלון. רעש שנשמע כמו חפץ קטן וקשיח, שמקיש פעם אחר פעם על גבי משטח קשיח אחר, עד שזה פסק. הלכתי לסלון וסקרתי את האזור בחיפוש אחר משהו שיכול היה להיות החפץ הזה. הבטתי לכיוון הספה והטלוויזיה, אבל שום דבר שם לא נראה כמו מה שיכול היה להשמיע את הרעש. כשהבטתי על גרם המדרגות, שמתי לב שמתחת למדרגה הראשונה, הגולה שגלגלתי אתמול אל המסדרון עמדה בדיוק שם. נראית כאילו מישהו השליך אותה בעוצמה על גבי הרצפה. למרות שהייתי בטוח שלא שמעתי אותה אתמול מתגלגלת עד הקומה התחתונה, פתאום רעשים נוספים הגיעו מלמעלה. משהו שנשמע כמו ניפוץ אגרסיבי של המון חפצי זכוכית אחד אחרי השני. חששתי שאולי מישהו פרס אלינו הביתה. מי שזה לא היה, לא הייתי מוכן להתעמת איתו. התחלתי להתקדם אחורה בצעדים קטנים, בתקווה שזה לא ימשוך את תשומת הלב שלו. כששמעתי לפתע כמה צעדים מלמעלה, התקדמתי מהר לכיוון הדלת ויצאתי במהירות. חיכיתי שם בזמן שהרעש החזק של ההרס המשיך. מכיוון שהבית שלנו היה באמצע אזור מבודד, לא היו לי שכנים שאוכל לקרוא להם לעזרה, כך שחיכיתי בחוץ בערך חצי שעה עד שאמא שלי הגיעה. לא יכולנו לקחת סיכון שאף אחד עדיין לא נמצא שם, אז התקשרנו למשטרה. השוטרים שהגיעו סרקו את הקומה העליונה ואת שאר הבית. אמנם הם לא מצאו שם אף אחד, אבל לפני שנכנסנו, הם אמרו שבקומה העליונה לא היה סימן שמישהו זר היה שם, חוץ מחדר השינה שלי. כששאלתי אותם אם קרה שם משהו, אחד מהם הסתכל עליי עם מבט מעט מודאג, ואמר שכל החפצים השבירים בחדר שלי נופצו לרמה של שברי זכוכיות קטנים. הנורה, המראה ואפילו כוס הזכוכית שהייתה מונחת על השידה שלי רוסקו למאות רסיסים. השברים היו מפוזרים בכל רחבי החדר. חלק קטן מהם אפילו היו תקועים עמוק לאורך המזרון והכרית שלי. מה שעוד יותר מוזר זה שדווקא החלון שלי היה שלם, וכך גם שאר החלונות בבית. למעשה, שום רמז נוסף המעיד על נוכחות של אדם אחר, כמו טביעות רגליים או אצבע, לא נמצא. בנוסף, שום דבר ממעט החפצים העיקריים שהיו לנו, כמו השרשרת של אמא שלי, לא היה חסר. השוטרים ייעצו לנו להיות ערניים ולקרוא להם במידה ונבחין במשהו נוסף. אני ואמא בילינו את כל הערב בלאסוף את שברי הזכוכית מהרצפה והמיטה שלי, עד כמה שהדבר התאפשר. השברים הזעירים שהוצאנו מתוך המזרן שלי גרמו לי לתהות לאיזה מקומות נוספים כמה מהם אולי עשו את דרכם. למזלי, לא מצאתי אף אחד מהם בתוך ארון הבגדים שלי. למחרת בבוקר שאלתי את אמא שלי אם היא במקרה יודעת ממי ירשנו את הבית הזה. היא מעט הופתעה לשמוע שאני פתאום מתעניין בזה, ושאלה אותי בסרקסטיות אם אני חושש שהרוחות של הדיירים הקודמים רודפות אותנו. נראה שהיא הייתה שרויה באווירה טובה יותר ביחס לאתמול, אז עדיין לא רציתי לספר לה על כל הסיאנס שעשיתי, ועניתי לה בנימה צינית שכן. היא צחקקה ואמרה שגרה לפנינו אישה מבוגרת. אני חושבת שהשם שלה היה לנה שפירו, אבל אני לא כל כך בטוחה. היא אמרה שאולי מוריס, בעל המכולת שאנחנו קונים ממנה רוב הזמן, הכיר אותה קצת טוב יותר. נסעתי אליו, ולמזלי,
הצלחתי לתפוס אותו בזמן שהיה בהפסקה. שאלתי אותו אם הוא יוכל לפנות קצת זמן כדי לספר עליה. הוא הניח את כוס הקפה שלו והציע לי בנחמדות לשבת בזמן שהחל לדבר. הוא אמר שגברת שפירו הייתה אישה ערירית שמדי פעם הייתה זוכה לביקור מהבן שלה שגר יחסית רחוק. היה לה אופי מעט מוזר, כזה שהותיר על אנשים רושם של אישה זקנה ומתבודדת, מה שגרם למרבית האנשים בעיירה הזו להתרחק ממנה. טוב, כולם פרט אליי, הוא אמר. הוא הוסיף שהיה נוהג לשוחח איתה בימים שבאה לקנות, ומדי פעם אף היה מבקר אצלה. הרגיע אותי מעט לשמוע שהיה מדובר באישה חברותית, שלרוע מזלה, כמו הרבה אנשים בגילה, מצאה את עצמה בודדה בשנותיה האחרונות. אבל קצת לפני שהוא סיים לספר עליה, הוא אמר משהו שלא ממש ציפיתי לשמוע עליה. נזכרתי באיזה משהו קטן שהתחיל בחודשים האחרונים שלה. היא התחילה לספר לי על דברים מוזרים שהיא טוענת שקורים בבית שלה, רעשים פתאומיים שמגיעים מתוך הקירות, או חפצים רנדומליים כמו בגדים או אוכל או כלים שנעלמים בלי שום סיבה הגיונית. הרגשתי כיצד הבטן שלי התחילה מעט להתכווץ בזמן שאמר את זה, כמו דמות בסרט אימה ששומעת מה עבר על הקורבן הקודם. היא אמרה שפעם אחת, אחרי שטיפלה בגינה שלה ועלתה לחדר השינה, כמה מהתכשיטים שלה היו מפוזרים על השידה בעוד שכמה אחרים היו חסרים, למרות שהיא לא זכרה שהניחה אותם שם לפני. היא גם טענה שאחד מהבשמים שלה היה מנופץ על הרצפה. בלילות הייתה לה לפעמים תחושה שמשהו או מישהו צופה בה בזמן שהיא מנסה לישון. היא התקשרה למשטרה, אבל השוטרים אף פעם לא הצליחו למצוא מישהו נוסף בבית, למרות שהצליחו למצוא מעט סימנים לכך שמישהו נוסף אולי היה אצלה. אפילו הצעתי לה להתארח אצלי, אבל היא התעקשה שלא להטריח אותי. חשבתי שהיא מגיעה אליו ואוכל להסיר דאגה מכל העניין הזה, ולהאמין שמה שקרה לי יום לפני כן היה סתם צירוף מקרים חסר מזל אחרי הסיאנס, אבל המילים שלו לא הצליחו להרגיע אותי, ובדיוק כשחשבתי שהוא עומד לסיים, היה דבר נוסף שהוא עמד להגיד. כשאני חושב על זה, פתאום עלה בי משהו מאחת הפעמים שביקרתי אצלה. נשארתי אצלה עד שעה מאוחרת, ובדרך חזרה לאוטו, הזכרתי שהשארתי אצלה את המפתחות. הסתובבתי, ולרגע אחד הייתי בטוח שאני רואה משהו, מביט עליי מהחלון שבקומה העליונה. אני חושב שזו הייתה דמות מבוגרת, לא כל כך בטוח אם מדובר בגבר או אישה. הסתתי את המבט שלי מרוב פחד, ושנייה אחרי זה הבטתי שוב, רק שהפעם שום דבר לא היה שם. התלבטתי אם אולי כדאי לי להזהיר את גברת שפירו, אבל מכיוון שלא הייתי בטוח אם באמת ראיתי משהו, החלטתי שלא להלחיץ אותה, ופשוט לקחתי את המפתחות וקיוויתי שזה רק היה הדמיון שלי. האמת שבמבט לאחור אני קצת מצטער שעשיתי את זה. היא נפטרה חודש לאחר מכן, ועדיין יוצא לי קצת לחשוב מה עבר עליה בזמן שנותר לה. הפחד שלי רק התעצם, אולם הדברים שהוא אמר רק יצרו אצלי יותר סקרנות ממקודם. רציתי לדעת יותר על מה שעבר על הדיירת המסכנה, אבל לצערי זה כל מה שהוא ידע לספר לי. אתה יודע במקרה איך קוראים לבן שלה? שאלתי אותו בתקווה שאוכל לקבל עוד קצה חוט שיעזור לי עם כל הדבר הזה. אני לא זוכר, אבל אני יודע שיש לו חנות לכלי עבודה. נראה לי שהוא נתן לי כרטיס ביקור כשהגעתי ללוויה של אמא שלו. סיפרתי לו על איזה מדף שאני צריך לתקן. לא נראה לי ששמרתי אותו מאז, אבל נראה לי שלמקום שלו קוראים כלי הבית של שפירו או משהו דומה. הודיתי לו ועזבתי את החנות. התיישבתי על ספסל קטן בחוץ וחיפשתי את שם העסק שלו. מרכז כלי הבית של שפירו. יצא לי בתוצאה הראשונה. חנות קטנה במרחק של כמה ערים מהאזור. חייגתי למספר שהופיע בדף המידע של העסק וחיכיתי שמישהו מהצד השני יענה. מרכז כלי העבודה של שפירו, איך אפשר לעזור?
קול עמוק של גבר ענה מהצד השני. סליחה על ההפרעה, עניתי בטון מעט לחוץ. אני מחפש את בעל החנות. זה אני. כיצד אוכל לעזור לך? ענה בקול כבד. היי, אני גר בבית שהיה שייך בעבר לאמא שלך, וסליחה אם זה יגרום למעט אי נוחות, אבל שמעתי על מה שקרה שם בחודשים האחרונים לחייה, ורציתי לשמוע על זה ממך כדי... השיחה התנתקה פתאום מהצד השני. תיארתי לעצמי שהוא לא ממש יהיה מרוצה מהשאלה הזו. העזתי להתקשר פעם נוספת. הפעם הוא מיד ענה עם צעקות וכללות בעבור מה שהוא ראה כמישהו שסתם מבזבז את הזמן שלו. התחננתי בפניו שאין לי שום רצון להפריע לו או לפגוע בזכרה של אמא שלו. אמרתי שאני גם חושש מדברים משונים שקורים בבית ושרק אשמח לגלות שמדובר בשום דבר רציני. עברו כמה רגעים והקול שלו מעט התרכך. תשמע, יש לי בערך דקה עד שמשלוח אמור להגיע אליי. מה בדיוק אתה רוצה לדעת? מוריס, מישהו שהכיר את אמא שלך, אמר שבחודשים האחרונים שלה היא התחילה לשים לב לכל מיני דברים משונים בבית. חפצים שנעלמים, רעשים, ואפילו הוא טען שאולי הוא בעצמו ראה פעם אחת מישהו או מישהי מביטה עליו דרך אחד החלונות בקומה העליונה. רציתי לדעת אם גם לך אולי יצא לחוות משהו מהדברים האלו, או ששום דבר לא קרה שם. עברו כמה רגעים בהם היה שקט מהצד השני של הקו. פתאום, הקול העמוק שלו נשמע שוב. תשמע, אני אומר לך את זה רק כי אני שומע כמה אתה מודאג, אבל אחרי זה, זו השיחה האחרונה שלנו. אתה לא תטריד אותי שוב בגלל הנושא הזה, או כל דבר אחר. ברור, מיהרתי להסכים. חודש אחרי שאמא שלי נפטרה, הגעתי לבית במטרה לאסוף את הרכוש שלה לפני שהציעה את הבית למכירה. אבל כשנכנסתי, מיד שמתי לב לריח רע שהתפשט בכל הבית. יצאתי לבחוץ והקטי. לקח לי כמה דקות עד שהרגשתי מוכן לחזור שוב פנימה. הופתעתי לגלות שהוא גם היה הרבה יותר מבולגן בניגוד מוחלט לאיך שהשארתי אותו כשביקרתי בו אחרי הפטירה של אמא. ניסיתי לגלות מאיפה הריח הרע הזה מגיע, ומהר מאוד שמתי לב שדלת המרתף הייתה פתוחה. תבין, לאמא שלי כמעט לא היה מה לחפש במקום הזה. גם ביום שהיא נפטרה, אני זוכר בבירור שלא דרכתי שם. גם אם לאחד האנשים שפינו את הגופה שלה הייתה סיבה להיכנס לשם, אני כמעט בטוח שראיתי את הדלת הזו סגורה לפני שיצאתי. לא רציתי לחקור עמוק יותר בעצמי, אז קראתי למשטרה. הוא נעצר פעם נוספת לפני שהמשיך. המתח הזה גרם לי לרצות לעצור את השיחה מהפחד של מה שאני עומד לשמוע, אבל כבר הייתי עמוק בתוך השיחה. אחרי שהמשטרה הגיעה והתחילה לחפש אחר מקור הריח הזה, התברר שזה הגיע מפתח בחלקו האחורי של המרתף. הפתח הזה הוסתר מאחורי כמה סורגים שנתנו לו מראה של פתח אוורור רנדומלי. אבל התברר שאחרי תעלה קצרה באורך של פחות ממטר, הוא הוביל לחדר קטן. שם. יכולתי להרגיש את מיתרי הקול שלו מתקשים להמשיך. הם מצאו את האישה הזו. הגופה שלה הייתה במצב של ריקבון מתקדם. במשטרה העריכו שזו ככל הנראה חסרת בית שפלשה באחד הימים שאמא שלי יצאה לסידורים וחיה שם גם אחרי שהיא נפטרה. הרגשתי שוב את תחושת הצמרמורת מטפסת בתוכי בזמן ששמעתי את זה. לצידה מצאו כמה פחיות שימורים ריקות וכמה מהחפצים שאמא שלי טענה שנעלמו לה. אבל מה שעוד היה שם, לקח לו עוד כמה שניות עד שהמשיך. היו לצידה כמה גופות של עכברושים עם סימני נשיכה. העריכו שאותה הומלסית ככל הנראה מתה מהרעלה לאחר שאכלה אותם בעודם חיים. אחרי שהגופה שלה פונתה, דאגתי לנקות היטב את המקום הזה ולדאוג שהוא ייראה כמו בית ראוי למגורים. אמא שלך, אני מניח, פנתה עליי כדי לקנות את הבית הזה כמה חודשים אחרי. המצב הכלכלי שלה לא היה ממש טוב, אז החלטתי למכור לה אותו בהנחה, אבל מבלי לספר לה למה. אתה אולי קצת כועס, אבל רק שתדע שהיא נראתה די מרוצה מכל העניין הזה. ומעולם לא שמעתי ממנה תלונות על הבית הזה.
תשמע, המשלוח שלי הגיע, אני צריך לסיים. לא תיארתי לרגע לאן החקירה הזו עלולה להוביל. המחשבה שאותה אישה מסתורית הייתה הדבר שזימנתי במהלך הסיאנס, רק הגבירה את החרטה על כך שקיימתי בכלל את הטקס הזה. כשחזרתי הביתה, חיכיתי כמה דקות עד שנכנסתי, כדי שיוכל להסתיר באופן משכנע את התחושה הנוראית שהתחוללה בתוכי. נכנסתי פנימה, ואמא שאלה אותי, אז גילית משהו מעניין על מי שגרה פה? לקח כמה שניות לענות. לא משהו חשוב. את יודעת אם יש מברג איפשהו? במגירה התחתונה משמאל למדיח הכלים. למה? אתה צריך להרכיב משהו? רציתי לתת לה תשובה יבשה, אבל לא הצלחתי לחשוב על משהו מספיק משכנע בזמן קצר. אני סתם הולך למרתף להבריג איזה משהו, סתם איזה משהו קטן שאני עובד עליו. תיארתי לעצמי שבוודאי סקרנתי אותה מעט. אוקיי, רק תיזהר שם חמוד. יש שם הרבה חפצים ישנים ומלוכלכים. הכל בסדר, אני לא אהיה שם הרבה זמן. פתחתי את דלת המרתף החורקת ונכנסתי פנימה. ירדתי בזהירות על גבי מדרגות העץ הישנות, והדלקתי את הנורה הקטנה שהברגנו במרכז התקרה לפני כמה שנים. היא הצליחה להאיר את רוב המרתף, אולם בחלק האחורי שהיה משמאל לגרם המדרגות עדיין נותר מעט צל. הדלקתי את הפנס והתחלתי להתקדם לשם. בפינה השמאלית שהייתה החשוכה ביותר, מצאתי את פתח האוורור הרחב שמר שפירו דיבר עליו. התחלתי להוציא את המסמרים החלודים אחד אחרי השני, עד שפתח הסורגים הישן נפל. כיוונתי את הפנס אל הפתח שנחשף מולי, וראיתי את זה. אחרי תעלה קטנה ודחוסה, מצאתי את החדר הנסתר ההוא בקצה השני. מר שפירו ללא ספק אמר את האמת, חשבתי לעצמי. חדר עם סיפור כל כך מטריד בתוכו, היה כל הזמן הזה בבית שבו אני חייתי כל החיים שלי. חדר שאני רק קיוויתי להיות הראשון שגילה אותו לפני שאמא שלי עשתה את זה. התקרה הייתה בגובה של פחות מ1.5 מטר, אולם הרוחב והאורך של החדר הזה כנראה היו מספיק גדולים עבור מישהו נוסף, והפתח שזחלתי בו היה קרוב לקיר השמאלי מנקודת המבט שלי עליו מבפנים. אחת השאלות שהתרוצצו בי הייתה למה בכלל קיים החדר הזה. אם גם בעלי הבית הקודמים לא ידעו שהוא קיים, אין לדעת כמה זמן הוא נמצא שם ולאיזו מטרה. עשיתי סריקה עם הפנס, ופרט לקורי העכביש והאבק שכיסו כמעט כל נקודה בחדר, מצאתי כמה רמזים קטנים שמעידים על מה שהתרחש שם. כתם קטן ודהוי, בצבע מעט קטמטם היה על הרצפה. כתם נוסף בצבע זהה הופיע בנקודה מעט מרוחקת. באותה פינה מצאתי כמה שברים קטנים של משהו קשיח בצבע לבן. זה העלה בי את המחשבה המצמררת על העכברושים האכולים למחצה. בזמן שהמשכתי לחקור, שמעתי את דלת המרתף נפתחת ברעש חריקה איטי. משהו לאחר מכן טרק אותה. ולאחר מכן הגיע רעש של צעדים על גבי המדרגות. אחרי שהצעדים פסקו כשהגיעו לרצפת העץ הישנה, שמעתי את מתג הנורה הישנה יורד. נשארתי בחושך כמעט מוחלט, כשהפנס הוא מקור האור היחיד שלי. נצמדתי לקצה האחורי של החדר, כמה שיותר רחוק מהפתח, בזמן שהצעדים הכבדים המשיכו להתקדם לעברי. זה גרם לי לחשוב על המקום הקטן והנוראי שהייתי בו, כאזור הבטוח ביותר שיש לי באותו רגע. התאמצתי לעצור את המחשבות שלי, ולדמיין את מה שהתקדם אליי מבחוץ. אבל לפתע, הצעדים הכבדים נעצרו פעם נוספת, והקול של אמא שלי הדהד מהקצה השני של הפתח. אתה פה? היא אמרה בקול חלש. כן, אמרתי בזמן שהמשכתי לשבת מפוחד, וחיכיתי שהיא תבוא כדי ללוות אותי החוצה. מה אתה עושה שם בפנים? שאלה אותי. התגובה שלה נשמעה רגועה ביחס לסיטואציה הזו, כאילו היא כבר ידעה על הפתח הסודי הזה. רציתי לספר לך, גיליתי מעבר על הדיירת הקודמת, מצאתי פה את המקום הסודי שהבן שלה סיפר לי עליו לפתע היא קטעה אותי, והתשובה שהיא נתנה לי
נשמעה כאילו משהו אחר דיבר מתוך אמא שלי. אני יודעת, זה המקום שבו הם מצאו אותי. מיד אחרי שהיא אמרה את זה, גופה הרדוף של אמא שלי החל לסחול דרך הפתח.